שלום וברכה לכולם, שלום רב אברום. שלום רב שלום. פרשת ויירו. פרשת ויירו. לא לשכוח את החידה, כמה תגובות אנחנו מקבלים. רב אברום, החידה, כולם שואלים, מה החידה של השבוע? התורה מספרת לנו בתחילת הפרשה על אברום הובינו, שהחולה, שליש ילמילה, מצטער, קדוש ברוך הוא צריך חמה מן הרתיקה, והקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו. ואז אברום הובינו רואה שלושה ערבים, והוא אומר, אנא תעבור מעל עבדך, הוא מבקש מהרבן של העולם שיחכה רגע, שהוא הולך להביא, לקבל את פניהם של האורחים. מפה דרשו חז"ל, רואים מכאן שגדולה הכנסת האורחים יותר מקבלת פני השכינה. אבל רב שלם, איך אברהם אבינו יודע את זה? איך אברהם אבינו עוזב את הריבון של העולם, והולך לקבל שלוש ערבים? אנחנו לומדים מה יסוף וסימן לבונים. נכון. אבל איך הוא ידע לעשות את זה? ננסה להמשיל את זה למושגים הקטנים שלנו. האדם הכי חשוב שיכול להיות שמגיע אלינו. מגיע לבקר אתכם בשולם. מי האדם הכי חשוב שעולה לכם בראש? מורון, גדול ישראל. מגיע לך לבקר, ואתה רואה מהחלון איזה שלוש פועלים מהשטחים, שבחים. מוחמד, מחמוד ומוסטפה. אתה אומר לאותו גדול מישראל, כבוד הרב, רק שנייה. אתה רץ אליהם. בואו, תשתו מים, תשבו בינתיים במרפסת, תשתו קצת מים, תאכלו תמרים, יש לכם תמרים, רב שלם. היעלה על הדעת, זה החידה. ימים קשים לעם ישראל, ימים שאנחנו צריכים המון ישועה ורחמים מהקדוש ברוך הוא, ובימים האלה נלקח מאיתנו ממש מגדולי גדולי הדור, מרן ראש הישיבה, ברוך מרדכי אזרחי זצ"ל, ראש ישיבת הטרס ישראל ותנועת בני תורה. הוא היה ראשי למה זה היה ממש כאילו, אפשר לקרוא לזה כאילו מעל הדור שמתחילים, הרי אמרנו את זה כמה פעמים שבמותם צדיקים במיטתם גדולים יותר מאשר מחייהם. מתחיל לברר כמה הוא היה גדול בתורה וכמה עמל. לא, לילות שלמים היו באים אליו, אני שומע את הילדים שלו, אפשר להיכנס בשלוש בבוקר, הוא היה יושב בחדר שלו ויושב ולומד, ובבוקר היה מגיע כמו אריה אליה לתפילה, הוא היה כאילו מתנמנם על הגמורה, היה המבט של אחד, שמעתי מישהו שממש כאילו שלא יוצא לו מהעיניים, הוא אומר, טסתי איתו פעם אחת לארצות הברית, הוא אומר, התחילה טיסה, טיסת לילה, כולם הולכים לישון. מי עם הכדור, מי בלי הכדור, הולכים לישון. 12 שעות. ברוך מרדכי אזרחי, לוקח פנס, יושב מתחילת הטיסה, עד סוף הטיסה, ויושב ולומד. שקיעוס בתרא, ורואים בשיעורים שלו, איך שהוא לימד את התלמידים, איך ללמוד. ומה זה איך ללמוד? איך ללמוד? ליהנות מלימוד. ליהנות מסוגיה, לחיות סוגיה, לחיות, להיות שמח. אתה בן תורה, אתה אילוי, אתה יושב לומד, אתה מלך העולם. לעשות את זה עם הלב. וגם כאילו, אני אספר סיפור. ששמעתי ממישהו שהיה, הוא היה, כאילו, גם כשהוא עיר, זה היה באווירה טובה, ועם הוורטים המיוחדים של ברוך מרדכי, שהתפרסמו כל כך. הוא היה בחור שהוא היה מגיע לתפילה, והוא אומר, בתפילה הייתי יושב ממש מול הראשי, ממש מולו. והוא הגיע כל יום לתפילה. פעם אחת, במשך אפילו שנה שלמה הגיע רצוף, אפילו שנה וחצי, ופעם אחת יצא לו שהוא לא הגיע. טוב, יום אחרי זה, ראשי וקורא לו. הוא שם לב, ראשי ושם לב להכל. הוא קורא לו ואומר לו, אני אגיד לך משהו. יש לי בעיה איתך. אתה חלק מהנוף שלי. אתה חלק מהנוף שלי בתפילה. ופתאום אתה לא נמצא, משהו זז אצלי, משהו לא ברור אצלי. לא מסתדר להתפילה בגלל. הוא לא בא להגיד לו, לא היית, כן היית. אתה חלק מהנוף שלי פה בתפילה, אתה יושב מולי. גם כשהוא עיר, הוא ידע איך להעיר. שמעתי עוד וורט עצום, הוא היה עומד בתחילת סדר בית, התקופות, הוא היה כאילו, הוא היה, הבחורים שהיו מאחרים, למה איחרת, למה זה? אז אני זכיתי ולמדתי בכל יעקב. והיה ידידות מאוד מאוד גדולה, אגב, בין הראשי ושלי, הראשי ורבי דעדס, שלי, ישר שם, אריך עמב,
לבין הראשי ברב מורדכי, הידידות והערכה עצומה. אז הוא ישב בסדר, ובחורים שחררו, מה קרה, למה איחרת, מה קרה? ואז פתאום הגיע בחור גם מאוחר. אז הראשי שואל אותו, למה איחרת? אז הוא אומר לו, אני מכל יעקב. אז הוא אומר לו, גם מכל יעקב אסור לאחר. הקיצור, גם כשהוא עיר, הוא ידע איך להעיר. וזה דבר אחד, הראשי שלו, שהוא התחיל ממש בגיל צעיר למסור שיעורים נראה לי שזה התחיל בחברון, אולי לא כך יודע, ואחרי זה... בחברון, אחרי זה גם ברכסים. אחרי זה ברכסים, ואחרי זה הוא פתח את הישיבה שלו, הוא התחיל ברכסים, היה מגיע לשם בימי חמישי, שישי. וקרא לו רב חצק לסרני, הוא אמר לו שזה מפריע, אנחנו רוצים אותו בישיבה. כי הוא הולך. נסיעה של 3 שעות, בימים ההם. אז רבל אלופיאן עלה לרב חצק לסרני מרכסים, והם ישבו 3 שעות. והוא שכנע אותו שיסכים שכן, שכן ייתן לו... שימשיך. שימשיך לו. וואי, לא יאמן. אז זה דבר אחד, שהוא גידל מאות מאות ואלפי תלמידים. בילדותו כבר היה ידוע כאילו... בטח, תגיד אמיתי, אחי. הרב דב לנדאו מספר עליו שהוא היה בחברון, הוא היה צעיר ממנו, הוא היה ממש אילו של הישיבה. זה דבר אחד. דבר שני, זה תנועת בני תורה שהוא הקים. תנועת בני תורה זה היה, היום פחות שומעים על זה, אבל זה היה תנועה שבזמן, בין הזמנים של הקיץ, אז המון בחורים דתי לאומי היו באים ונפגשים ביחד, מתחזקים. היו באים יושבים ביחד עם הבחורים של הטרס בעיקר, זה היה אז, ונראה לי אולי מכל הישיבות, חברון, והיו, היה להם מחנה ביחד. והיו ברוך מותחי המגיע ומחזק אותם. מלהיב אותם. מלהיב אותם. וממש יצאו משם המון המון בני תורה. המון המון בני תורה. אני אישית מכיר, אני הייתי עיר בברום, זאת אומרת, אתה מכיר, הייתי נוסע הרי לטורונטו. אז הייתי מתחסן אצל מישהו, הייתי עושה בארבעת המינים, הייתי עושה שם, קיצור, לא משנה. לחזק את רב שלם והחיזוק בקהילות התפוצה. מענו והוא לא רוצה להרחיב. הייתי יושן שם אצל בן אדם, ידי יקר שבעיקרים, אני אגיע אליו, שהוא תלמיד, תלמיד. הוא בטח אחד מהצופים, אפשר לדשת שלום. של רב מותחי אזרחי, והוא גדל אותו, והכל, ומתנועת בני תורה. והוא יצא, הוא חרדי, כל הבנים שלו חרדים בריסקרס רציניים בארצות הברית, ממה? מזה? ומזה יצאו ממש מאות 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 ואלפי בני תורה, משפחות חרדיות שיצאו מתנועת בני תורה. האיש שאני מכיר אותו, תלמיד, אהב כוח את ברחמות, אפילו שהוא אגר בטורונטו, הוא סיפר לי שפעם הוא הגיע לארץ, והם נפגשו, זה היה איזה כנס משהו בעיני האומה, ונפגשו במעלית, הוא מלך, התחבקו, התנשקו, איך הוא שמח לראות אותו. מילה טובה, מחיה, היה ממש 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 גדולה. מלא חיות. גדולה, גדולה, ודה, גדולה, גדולה. מי תן תמורוסי. ממש, מי תן לנו תמורוסי, שקדוש ברוך הוא יושיע אותנו. מלא לנו את החסר. מלא לנו את החסר. וביל המובס לנצח. כן, כן. משיח צדקנו במראה בימינו. גם כאילו ממש בימים הקשים האלה. השם יעזור. הפרשה שלנו מדברת על בנות לוט. שאחרי שנחרבה סדום והם חשבו שאין אף אחד בעולם, אז איך העולם המשיך להתקיים? והם שיחרו, נתנו לאבא שלהם לשתות יין וכו'. רב מוישה פיינשטיין, זכר צדיק לברוכה, הוא היה רב, לפני שהוא בא לאמריקה, הוא היה רב בעיר, ברוסיה, בעיר ליובן. עיר, העירה, מה שזה היה שם. והוא דיבר על העירה שם, שיש שם אנשים עם מדרגות מאוד מאוד גבוהות. אז כדוגמה לזה, הוא היה מביא את הסיפור הבא, זה סיפור מזעזע. זה סיפור שמובא בהקדמה לאגרוס מוישה, חלק תת כמדומני, זה חלק שיצא אחרי פטירתו של רב מוישה. ההקדמה היה שם סיפורים מאוד מעניינים על רב מוישה פיינשטיין. אז הם מספרים מה שהוא סיפר. הוא מספר שזה היה בחורף תף ריש פי בית. אנחנו מדברים על 100 שנה אחורה. הוא מספר שהיה שם איזה יהודי, יהודי חשוב, שהוא נחלה במחלה משונה. הפה שלו התנפח, הלשון. טוב, התפללו. המצב לא השתפר, להפך, המצב ידרדר. יום אחד מספר משה פיינשטיין, באים אליהם, מבקשים, החולה מבקש שהרב יבוא לבקר אותו.
כנראה הוא מרגיש שזה השעות האחרונות. טוב, משה מגיע, ומבקש שכולם יצאו, שישאר, רוצה להישאר לבד עם רב משה. ואומר רב משה, לא ידעתי כבר מה הוא רוצה להגיד לי, מה הוא הולך לספר לי. וככה הוא סיפר לי, אומר רב משה. אומר, לפני כמה שבועות, היה פרשת זוויה עירו. ודיברנו, דיברתי על בנות לוט, ודיברתי להם בביזיון גדול, על מה שהתורה מספרת שהם עשו. ככה חשבתי. דיברנו עליהם, איך הם, דיבר עליהם ביזיון גדול, איך שהם פרסמו את מה שהם עשו, שהם קראו מואב ובני עמון, שנתנו לזה פרסום, וכתוב במדרש, שבאמת שזה היה חוסר דרך ארץ, מה שהיא מפרסמת את זה עוד. בכל אופן, אז דיברתי להם בביזיון גדול מאוד. הוא מספר לו, אומר רב משה פיינשטיין, שבאותו לילה, באו עליו שתי נשים בחלום, ואמרו לו, אנחנו שני בנות לוט. וואי. ואתה דיברת עלינו בזלזול גדול ביוד. ותדע לך, שכל מה שעשינו, עשינו לשם שמיים. וואי. כי חשבנו שהעולם נחרב, ואין תקומה לעולם. אין קיום לעולם. ועשינו את מה שעשינו כדי שיהיה קיום לעולם. והיה לנו אחרי זה ניסיון מאוד גדול. יכלנו לומר שהתעברנו מהרוח, מי יודע, ממי, מדרגות גבוהות, לא יודע איך אפשר להגיד את זה, אבל התעברנו כאילו לא מבן אדם, ובעצם לייסד דת חדשה כמו הנצרות. והלכנו להפך, כדי להימנע שאנשים לא יגידו את זה, והיו מקבלים את מה שאמרנו, אומרות לו בנות לוט. אף אחד לא אמר על דעתו שעשינו כזה דבר עם האבא שלנו, ואנחנו ביזינו את עצמנו שסיפרנו שזה כן היה מאבא שלי, התעברנו מאבא שלנו, כדי שלא תהיה כפירה והכחשת אלוקות בעולם. ולכן גם פרסמנו את זה על ידי זה שקראנו את השמות של התינוקות בשם שידעו, שאישה לא יכולה להתעבר מרוח, לא יכולה להתעבר ממישהו שהוא לא בן אדם. ואתה שדיברת עלינו בזלזול כזה, אז הטבע לא נשכה מידה כנגד מידה על לשון הרע, כמו שהמרגלים נהנשו שלשונה משתר בבה וככה אמתו, גם אתה, הפה שלך, השון שלך יתנפחו וככה תמות. ומספר משה פיינשטיין, הוא סיים את דבריו, הסתובב אל הקיר ונפטר. וואי. אז משה היה מביא את זה בתור שהוא זכה, זכה שבנות, זה מדרגה גבוהה. נכון, נכון. בנות באות אליו בחלום. ושהוא מת בחטאו, זאת אומרת שמתכפר לו פה, זה הדוגמה שהוא מביא לאנשים גדולים. אז זה פרשת שבוע, זה סיפור מזעזע, זה גם נותן לנו הסתכלות שונה מכל מה שאנחנו חושבים שלמדנו בחדר, או בגן, פרשת שבוע, באופן כללי, לא דווקא הסיפור הזה, כל דבר ודבר, שכל דבר יש בזה רבדים עמוקים, גבוה מעל גבוה, פרדס, פשט, רמש, דרז, סוד, ועוד ועוד. אם כבר בברום, הרי דיברת ש... פרשת וירו זה לא מה שלמדנו בגן, ולא כמו שנראה שלמדנו בגן. זכינו, אתה ואנוכי, ללמוד בישיבת כפר חסידים. וידוע, בפרשת וירו, הדרשה של הרב בייפוס, על הפיכת סדום. אתה זוכר? תזכירו לי. שהוא היה אומר, אם זה היה קורה היום, הפיכת סדום, איך זה היה קורה? איך זה היה בעיתונים? היו אומרים בעיתונים, אש פרצה מאיזה מקום מסוים. ומלא משטרות, וכיבוי אש בדרך לשם, וראו שני אנשים שברחו משם, ועכשיו מחפשים אותם, הם החשודים המרכזיים. אם אתם זוכרים, בליל שבת, כל הישיבה הייתה מגיעה לחדר שיעורים, זוכר? והוא היה מספר את הכל בצבעים, כמה שזה נראה היום. היום שאנחנו גדלנו על זה שמה, שזה בדחת עם, בקדוש ברוך הוא, חיפש לראות אם יש צדיק אחד, 10 צדיקים בתוך העיר וכולי, שיציל את העיר בזכות זה. ובגלל שלא היה, אז לכן העיר נחרבה. אבל בעיניים שלנו, הבשרניות, כן, איך אנחנו רואים דברים, איך צריך לראות דברים. רב אברום, מה התשובה לחידה שבתחילת השידור? אז זה קושיה מפורסמת, ואחד התשובות המפורסמות, שבעצם אברום אבינו הבין את זה מעצמו, מה הוא הבין? קדוש ברוך הוא עושה, הוציא חמו מנרתיקו.
למה הוא מצליחה מנרתיקו? כי זה שלב האורחים. אבל אם הקדוש ברוך הוא בא לבקר אותו, בשביל מה לא צריכה מנרתיקו? הרי ודאי שהקדוש ברוך הוא קודם לאורחים. אלא מפה רואים שאם הקדוש ברוך הוא צריך להוציא חמה לנרתיקה שלא באורחים, סימן שהוא היה כן צריך לקבל את האורחים. אז הקדוש ברוך הוא צריך חמה לנרתיקו שלא באורחים, אבל הוא רואה שלוש אורחים, אז הוא הולך לקבל אותם. היה לו סימן. יפה מאוד, יישר כוח רב אברום, יישר כוח שהייתם איתנו. שיגיד שבס, הבשורות טובות, ישועס ונחומס לכל עם ישראל. אמן. גוד שבס.